אהלן, מה העניינים? בסדר, מה איתך? איך אתה מרגיש? הכל בסדר? תגיד, אתה בא אולי לשחק פורטנייט? וואלה, אני אגיד לך את האמת, פורטנייט מת. כן, הוא כבר מת. מה, לא מאמינה לך? כן, חבר'ס, פורטנייט מת! די כבר, נמאס מהמשחק הזה. אין שום עדכון שממש עושה את המשחק הזה טוב. כל עונה ועונה אנחנו פשוט נהיים יותר ויותר גרועים, נשקים מגעילים, אזורים מגעילים במפות, עד שהם אומרים שהם עומדים להחזיר איזה מקום קטן, כבר הכל משתבש. כל עדכון אתה מצפה באמת למשהו טוב שהולך להשתנות במשחק, אבל הם עוד פעם, היי, מאכזבים מההתחלה. יש לי עדכון מטורף על זה שהמפה הישנה בטוח עומדת לחזור, אבל פורטנייט לצערי נצמדים יותר מדי לעלילה שלהם. אז כן, לפי דעתי ולפי דעת המון המון אנשים, פורטנייט זה כבר משחק שעומד למות מיום ליום, מרגע לרגע, ואני אגיד לכם גם את הסיבה. לדוגמה, ארנה, יש כל כך הרבה בושים במשחק, אנשים כל כך חונקים, אי אפשר לעלות נקודות בארנה, זה לדעתי ממש ממש קשה. אני חושב שאתה צריך להיות שחקן טוב ומעלה כדי באמת להגיע לכל כך הרבה נקודות. אני אישית עכשיו ב-4921 נקודות, עליתי את כל הנקודות האלה כמעט לבד. אוקיי, אז אני אתחיל בעצם לדבר על העונה הזאת, ואני חושב שאחת הסיבות העיקריות בעצם שפורטנייט מתחיל למות זה בגלל הזלזול שלהם בנשקים שהם מייצרים לנו. התמתמתתי. זה אחת הסיבות באמת שהם זלזלים גם בנשקים שהם מייצרים וגם במפה. אז כמו שאתם רואים כרגע, יש לנו כל כך הרבה נשקים חדשים שבינינו, אף אחד מהנשקים האלה לא באמת עוזרים לנו ולא באמת כאילו אי אפשר פשוט לפגוע איתם, ואני אדבר על המספר הנשקים האלה ממש עכשיו בהרחבה. כמו שאתם רואים שהם חווינו מהנשק הזה, עוד איכשהו יש לו טיפ טיפה איים, האיים שלו טוב, אבל אני רוצה לדבר על הנשק השוטגן הזה, אני רוצה לדבר על ה-AK שהם הוסיפו לנו למשחק. אוקיי, אז הנה ה-AK הסנו עליי ועל כולכם. ה-AK הזה, אם אני לא טועה, בא אלינו מה-Save the World, כדי באמת לנסות לפגוע בו, אתה צריך באמת, אם אני עכשיו אנסה לכוון, 10 כדורים ילכו לצד ואולי כדור אחד ילך למקום באמת שאני רוצה שהוא ילך אליו. זו עונה ממש גרועה לטעמי, לדעתי אני חושב שזו העונה יותר גרועה אפילו מהעונה קודמת, אני אסביר לכם למה, אוקיי? כי באמת הנשקים כאלה גרועים, כל כך קשה להשיג דברים, שהם מוציאים נשק טוב כבר אחרי איזה שבוע הם עושים אותו. הנשק הזה, תגידו לי, מה הוא עושה? באמת זה אחד הנשקים הכי גרועים, ואני עכשיו רוצה להפתיע אתכם בדבר שיוטיובר מחוץ לארץ אומר שקוראים לו סייפר, אני יודע שרובכם מכירים אותו, והוא אומר שפורטנייט יותר מדי מצמדים לעלילה שלהם. אבל לפני שאני מדבר על סייפר, אני רוצה להגיד לכם מה אתם חושבים בעצם על העונה הזאת. אני רוצה שאתם תרשמו לי כאן למטה בתגובות מה אתם חושבים, האם אתם אוהבים את העונה הזאת, וואלה אולי אני טועה, אולי באמת אתם חושבים שזאת עונה כן טובה. תראו את המפה חבר'ס, המפה כאילו כל פעם הורסים אזור חדש במפה, אזור אחר במפה. כל הקטע של בני ושל דספיר, אף אחד כמעט לא הבין חוט שם. אני רוצה שיחזרו לנו מקומות כמו טילטט, כמו סולטי טאוורס, כמו גרייזי גרוב. למה פורטנייט לא עושים את זה? למה שהם מביאים לנו את הפאמפ למשחק, והי, סוף סוף הם מביאים לנו את הפאמפ למשחק, כל אחד נמצא לך כבר עם פאמפ לג'נדרי או פאמפ פפיק. אני חושב שזה די מוגזם לסייג בארנה עם פאמפ פפיק או פאמפ לג'נדרי. אני חושב שזה ממש ממש מוגזם. ואני הייתי מציע לפורטנייט, אם הם שומעים אותי ורואים אותי, פשוט לקחת, להחזיר את הפאמפים, להעיף את כל הנשקים הגרועים האלה, ופשוט לשחק פורטנייט עם פאמפ אפור, פאמפ ירוק ופאמפ כחול, ושאם פאמפ שייצא פאמפ לג'נדרי, לא לכל אחד שיהיה פאמפ לג'נדרי וסקאר לג'נדרי, אני חושב שזה ממש גרוע. אז כל מה שאני אומר לכם בעצם, הכל בגדר, אולי יקרה, אבל זה יוטיובר בעצם מחוץ לארץ שהוא באמת הכי חזק שיש, ומה שהוא אומר תמיד קורה ב-100%. כמו שאמרתי באמת, הוא אומר שפורטנייט יותר מדי נצמדים לעלילה שלהם, זאת אומרת, הם יותר מדי עושים לפי הספר. מה זה אומר לפי הספר? זה אומר שמי שלא יודע בעצם, פורטנייט הכינו עלילה מסוימת שאמורה לקרות עונה לאחר עונה לאחר עונה, עד שבסופו של דבר, שימו לב, אנחנו נחזור בוודאי ובטוח למפה הישנה. זה מה שפורטנייט עצמם עושים בעלילה. אני חושב שכרגע העלילה היא גרועה, היא על הפנים, מעונה לעונה אנחנו בעצם חווים עלילה יותר ויותר גרועה, אנחנו מקבלים מקומות יותר ויותר גרועים, שילובים לא יפים,
עוד השילוב של סולטי טאוורס וטילטד, סולטי ספרינגס וטילטד, זה היה סולטי טאוורס, עוד היה איכשהו שילוב טוב, זה היה, אמרתי, וואי, באמת, יכול להיות שבעצם פורטנייט, וואי, רומזים לנו שעומד לחזור. אז אני שואל את פורטנייט, מה הבעיה לחזור למפה הישנה? אתם יודעים, חבר'ה, שכמעט 35% מהשחקנים כבר לא משחקים פורטנייט. כל עונה ועונה יש ירידה ממש, אבל ממש, ממש גדולה של השחקנים שמשחקים פורטנייט. והסיבה כי אומרים שפורטנייט זה כבר משחק שלא מעניין. כדי לשחק פורטנייט בפאבליק, אתם זוכרים שהיינו אז משחקים פורטנייט פאבליק? זה לא כיף לשחק פורטנייט פאבליק. אולי 70% מהשחקנים שם זה בוטים של המשחק, שהולכים ועושים ככה ועושים ככה ועושים ככה. אז אנחנו כן הולכים לחזור למפה הישנה ב-100%. השאלה מתי זה יקרה? איך זה יקרה? אני באמת לא מבין את פורטנייט, ולמה הם גורמים לנו ככה באמת להתייאש מהמשחק. והי, בסוף, פורטנייט, הטרנד הזה יחלוף, ואני לא רוצה שזה יקרה. אחד המקומות שאני הכי אהבתי לפני שתי עונות, אם אני לא טועה, תקנו אותי אם אני טועה, זה המקום של טוני סטארקס. שכחתי איך קוראים למקום הזה, זה היה באמצע, זה היה כזה פה, והיה פה the authority, ופה היה את המקום של טוני סטארקס, וזו הייתה עונה אחת המטורפות, אני מדרג אותה 10 מתוך 10, זו הייתה עונה לטעמי ממש טובה. אז מהעונה הזאת בעצם הם פעם עולים, פעם יורדים. אני אישית חשבתי שהעונה הזאת תהיה עם ספיידרמן, תהיה עם לא יודע מה, סופרמן, לא יודע, שיביאו דמויות קצת מוכרות. אולי בטמן בא לנו למשחק עוד מעט, ואולי יהיו בוסים במשחק, אבל אני לא יודעת כמה זה ישפר את הנשקים הגרועים האלה. תראו, מי, כאילו, הנשק שאני רואה בו עכשיו, זה נשקים פשוט לא טובים. ואני מאוד מקווה שפורטנייט הולכים לשנות את המפה, להחזיר אותנו איכשהו למפה הקודמת, וגם אם להחזיר אותנו למפה הקודמת של סולטי טאוורס וטיטל וכל המקומות האלה, תתקנו את המפה, תעשו סקר, תשאלו את השחקנים שמשחקים, מה אתם יותר אוהבים? אז אני הייתי רוצה אישית, ואני חושב שגם אתם הייתם רוצים, שבאמת פורטנייט ישנו את המפה, יחזירו נשקים כמו פעם, כמו סקאר, כמו אבי סנייפר, כמו הסנייפר הרגיל, החצה וקשת האלה, ממש לא טובים. אפילו טקטיקל שהוא היה מוכר אותנו, הייתי מעדיף שהנשקים האלה יחזרו, ובאמת, להעיף את הנשקים האלה, כי זה לדעתי עונה גרועה. אני רוצה שתרשמו לי אתם כאן למטה בתגובות, האם אתם חושבים שזאת עונה גרועה, או לא עונה גרועה. אני אישית חושב שזו עונה ממש גרועה. חבר'ה, לא לשכוח להירשם לערוץ עם פעמון, לתת בלייק אם אהבתם את התוכן, וכמובן לא לשכוח שאני הולך לעלות לכם המון מדריכי משימות, וכמובן מקווים שנקבל גם את הרלי קווין בחינם. אז תודה רבה לכל משתתפה בסרטון, ובאמת תרשמו לי כאן מה אתם חושבים. אוהב אתכם, ונתראה בסרטונים הבאים.